שלום לעומר אסף, מעצב אמנותי קרליין, ולפאולה, הדוגמנית היפה שלנו. מה העניינים? בסדר, בסדר. עומר, תפתיע אותנו, מה הבאת לנו לקראת החורף? הבאתי לקראת החורף, א' כל, את הצבע שהוא הצבע הכי בעיניי דומיננטי לחורף. זה היותר נועז מהאדום, זה צבע שהוא מתאים לתקופה מאוד מאוד ספציפית, והוא על הגבול בין הגותיקה לרוק'נ'רול. אתה מדבר על השפתיים מן הסתם כמובן. השפתיים, ברור, זה צבע שאי אפשר להתעלם ממנו. אי אפשר להתעלם, מין סגול עמוק כזה. זה סגול עמוק שהוא מגיע בהמון וריאציות, גם מהיותר עמוקים וגם מהיותר הדמדמים. זה מבחינתי הצבע הזה, וגם מבחינת הצבע וגם מבחינת המרקם. כן, זאת אומרת שהוא נכון, מט. בוא נדבר על מרקמים, יש להם חשיבות? מרקם בחורף הוא בעיניי הכי חשוב שהוא יהיה מט, כי זה נותן את כל העניין. גם אנחנו פחות רוצים שימר ופחות הברקות, פחות איילייטרים. אני בכלל חובבת מט. המט בשפתיים עושה את זה תמיד גורג'ס, זה לא משנה אם יש לך שפתיים גדולות או שפתיים דקות, מט תמיד ייתן את האפקט ההפוך בעצם ממה שהרבה נשים אוהבות מהגלוס, נכון. אבל הוא עדיין יעצים את השפתיים וייתן להם נוכחות. נכון. וגם משחק הצבע, בעצם הצבע פה הוא מדבר משהו מאוד מאוד עמוק, נכון. ואז אני מראה שבעצם איך אני לוקח את הצבע הסגול הזה, כן. ואני לוקח דווקא אדום, אני אקח דווקא אדום יותר אדום כתום, ומה אני עושה? בשביל לפעמים אנחנו רוצים קצת לתת איזה משחק, לא ללכת עם שפתון אחד, כן. אז אני לוקח את השפתון הסגול הזה, ובפנים כן. אני נותן נקודה של אור. מה זה עושה? בעצם זה נותן לנו אוטומטית שהשפתיים נראות פתוחות יותר. נכון. אני לוקח מברשת שפתיים, ואני פשוט מטשטש את הנקודה האדומה בתוך השפה, ואוטומטית אתם יכולים לראות שזה נתן איזה משחק כזה שהשפתיים נראות מוארות יותר. נכון, ממש, זה פתח אותם. זה פתח אותם, ואותו דבר אני גם עובד עם השפה העליונה. עוד פעם, אני רק מכניס את הצבע מבפנים כדי לתת משחק. מישהי זה קצת כאלה, יכולה תמיד לתת איזה משחק כזה של פתיחה של השפתיים, שזה מאוד מגדיל. וזה מאוד מגדיל את השפתיים. זה כאילו נותן לזה תלת מימדיות כזאת. בדיוק, קוראים לזה כאילו את האומbre של השפתיים, כל הדבר הזה, כמו השיער, אז התחלנו עכשיו גם עם השפתיים. סטייל. ויש עוד משהו. בוא נדבר על העיניים. בדיוק, עיניים. עיניים בחורף, בקיץ אנחנו יכולים צלליות, אנחנו יכולים זה, נורא חשוב לנו שזה יהיה עמיד וזה. בחורף מותר לנו סוף סוף להיות עם טקסטורות שרק באירופה אפשר. שזה רק עיפרון ולעשות טשטוש, וזה להגיע למראה הזה, שתוך כדי... זה המראה מעושן אנחנו רואים כאן. זה המראה מעושן, שתוך כדי שאנחנו מדברים... תעשה לי טובה, תלמד אותי. אני מראה לך איך אנחנו עושים את זה. איך לעשות, אני כל כך שמחה שאתה כאן, יאללה. עיפרון ומברשת ומסקרה שתגיע בסוף. זהו? מה שעושים, ואני מדבר תוך כדי, כי אני רוצה שממש נראה את הכל, נכון. אני עושה פס מעל העין. אנחנו רואים שיש עין אחת שהיא כבר מאופרת, ואתה עובד על העין השנייה. בדיוק. אני עובד פס אחד מעל העין, לא מתעכב על איך הוא נראה, כי זה לא רלוונטי. כי זה לא משנה, כי אתה הולך למרוח אותו. לוקח מברשת עדיף זוויתית כזאת, כן. עדיף שיער סינתטי, יותר בריא, כן. ומטשטש את העיפרון. מטשטש אותו לצדדים, כן, ואז קצת עולה לכיוון הלמעלה. כמה פשוט, זהו? זה? עכשיו, ברגע שזה עיפרון, אם צריך, את נותנת נגיעה עם האצבע, סיימת את העישון העליון. אותו דבר, אני עובד בלמטה, אבל למטה אני גם עובד בבפנים וגם על הקו בחיצוני. החיצוני, נכון. זה כאילו ללכלך את זה, קצת גורם לתחושה דגדוגית, יש בנות שמתחילות לדמוע מזה, אז לעשות את זה לאט לאט לאט. כאילו מה שקורה לנו בסוף הערב או למחרת בבוקר, למי שלא מסירה איפור, זה המושן. אני לוקח עכשיו את אותה מברשת ומטשטש, אבל רק בכיוון כזה, איך להגיד את זה? החוצה. אני מטשטש את זה בכיוון זוויתי, לכיוון היציאה. מה שעושים אחרי שטשטשנו קצת את הזווית, ואת יכולה לראות שזה נתן את העוצמה. משהו מאוד מאוד חשוב לפני שאני מסיים את המראה, אפשר אם רוצים, לעשות עוד ויש כזה של איילנר, רק אם רוצים לחזק קצת, בשביל לתת, כי משהו לגבי עפרונות שמאוד מאוד חשוב. עיפרון ברגע שהוא מתייבש, הוא יבש. הוא מתקבע. הוא לא יזוז והוא מתקבע, ואני יכול להגיד לך שאני בודק את הפורמולות של עפרונות, אני יכול להיות 3 ימים, כי אני בודק ואני מתקלח וזה, וחדר כושר והכל, והעיפרון לא זז על היד, וזה הדבר הכי חשוב. גם רואים את זה כשמסירים את האיפור, שזה באמת לוקח כמה וכמה שכבות של מסיר איפור כדי להיפטר מזה. ואז הגענו לטרנד של הסרת האיפור. יפה, באיזה אופן טבעי. כן, שבעצם היום כולם רוצות את המקום הטבעי יותר. אנחנו יודעים שהכל מכיל. היום אני יכול להגיד לך שלפחות אני משתדל בלי פרבנים ובלי חומרים משמרים והכל. כולנו רוצות לשמור על עצמנו. אז גם בהסרת האיפור. וחושבים גם על המחר, לא רק על היום. וגם בהסרת האיפור. אז אם את צריכה לתקן את זה, אני עובר לעבוד, להשתמש עם מים מסילרים. מה זה בעצם מים מסילרים? זה מים. זה מסיר איפור על בסיס מים. שזה בעצם
עד היום היה לנו מסיר... מה זאת אומרת? אז מה ההבדל בין זה למים? אין הבדל, אבל זה מסיר את האיפור. זה העניין. מים שמסירים איפור? מים שמסירים איפור. יש להם יכולת להמיס אותו? אם עד היום היה לנו את המסירים מפה השומניים האלה, שהם מתאימים רק לאזור הזה ורק לאזור הזה, זה אחד שתוכל להסיר... שאני גם ככה לוקחת אותם ומורחת את כל הפרצוף. אז עם זה את יכולה להסיר הכל על הפנים. אני מראה לדוגמה, שנייה, אני רוצה לעשות תיקון, בוא נגיד, בעין. אני לוקח את המסיר איפור, בשנייה אני יכול... זה גם חשוב לי לפעמים גם לתקן, להסיר, לסדר. עכשיו, מה הבא עם המסירי איפור האחרים? אני לא יכול, אם עכשיו אני רוצה לעשות תיקון של מייקאפ, אני לא יכול, כי הוא שומני. נכון. המייקאפ והמסיר איפור. אתה חייב להוריד כבר המייקאפ שאת יכולה פשוט טאצ'אפים בשניות. עומר, תודה רבה, למדתי כל כך הרבה ממך, בכמה דקות. בכיף.